אז ברשותו של ידידי אהוב נפשי רבי מרדכי לוי ואברכם היקרים, אני אשאל 3 שאלות. ואת מלכי מדיין הריגו על חלליהם את הבי ואת רקם ואת צור ואת חור ואת רבע 5 מלכי מדיין ואת בלעם בן בעור הריגו בחרב. שאלה ראשונה, הרשע הזה, הבלעם הזה, אין לכם מושג איזה רע עשה לעם הזה הקדוש. בגללו 24,000 יהודים נשחטו כליל. עשו את הדבר האיום ונורא להשתחוות לבית פעור. אין לכם זבל יותר גדול מזה, הוא שגרם. הוא הרשע הזה, הוא שנתן עצה לפרעה איך להרוג ולשחוט 300 ילדים. והנה הוא מעניש אותו. מה נותן לו? דבר קטן מאוד מאוד, הרגו בחרב. זהו. סליחה, לא מבין. העבירה והעונש אינו במשקל. אני הייתי אומר לשרוף אותו כל יום וכל יום לחד כמו שעשה הקדוש ברוך הוא לטיטוס. הגמרא בגיטי בדף נ"ו כתוב שמה מה עונשו? שורפים אותו, טוחנים אותו, מפזרים אותו, ואחר כך עושים אותו בחזרה ועושים את זה. זה העונש שאני רוצה בבלעם, אבל לא כתוב ככה. כתוב עונש פשוט מאוד מאוד. הרשע הזה שעשה דברים איומים ונוראים קיבל מה? מת בסעיף. זהו. שאלה שנייה, רבותינו אומרים דבר מזעזע. הדולר שיש לי ביד הוא יותר טוב מכל הדולרים שאני יכול לשים בכל העולם כולו. איך יכול להיות? בוא נתאר דברים מדהים. איך רבותינו אומרים דברים. תתארו לעצמכם, החדר זו מלאה חיטים. כמה חיטים אני יכול לשים בחדר זו? כמה? 1,000,000, 2,000,000, מיליארד, 3 מיליארד. אמר רבותינו, חיטה יש לך ביד יותר טובה מכל זה. איך? לא יאומן. החיטה שיש לי ביד לעומת כל החיטים זה כמעט אפסי, כמעט כלום. ובכל זאת אמר רבותינו, הכלום הזה יותר טוב. איך? שאלה אחרונה. אומר דוד המלך, כדאי 100 שנה איסורי איוב ולא יום אחד בקבר. אבל איך? הלא מה שאתם שמעתם על מיטת החסד, שאדם סובל וההורים מבקשים למנוע ממנו לחיות. צדקו. רבותינו אמרו לו, למה? אדם, קודם כל איוב כמה סבל? 12 חודשים. זהו. אומר דוד המלך, כדאי 100 שנה. תדעי, אני אומר חשבון בונה שונה, תדעי 100 שנה. איסורי איוב ולא יום אחד אבל למה? לא מבין. תמות אני, איסורים, מה? כל העולם הזה שאנחנו חיים בו רק ליהנות, לבלות, פתאום אתם לאיסוריות? למה? לא מבין. אני באתי לעולם ליהנות, לאכול טוב, לשתות טוב, לישון טוב. פתאום אתה אומר, לא, כדאי 100 שנה. אבל זה נגד השכל. 3 שאלות. תשובה. לפרעה, אין לכם מושג מה שאני להגיד לכם כרגע. לפרעה היו לו 3 יועצים. אחד קוראים לו יתרו, אחד בלעם, ואחד קראו לו איוב. שאל אותם שאלה יפה. הווה נדחק ממנו פן ירבה, והיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו. אמר להם, אני רואה דבר מזעזע אצל עם ישראל, שכל אישה ואישה מביאה 6 ילדים. ברך ב', בנך ב', בקרבך 6. ושומר לו, ברך כף, בנייך כף, בקרבך כף, 60 ילדים. אמר לי, אם המשיך ככה, עוד מעט יתרבו, ואנחנו נצא מכאן. אז אני מבקש ממך עצה. הפחד הזה הוא פחד צודק, ופחד שהוא נכון, מבקש עצה. קיבל 3 עצות. יתרו אמר לו, אדוני, אין לך עם יפה יותר מזה. כל הברכות שיש בעולם זה רק דרך עם ישראל. אם ראית שפע, דרך עם ישראל. ולכן אדרבה ואדרבה, תעזור להם. איפה רואים שאין שפע וברכה אלא דרך ישראל? קודם כל תורה. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אומר רש"י במקום, כיוון שיצא והחיל ידע, ויצא וילך, בטח יצא, אם הלך. שאלה של רש"י. אלא תשובה להגיד לך
שיציאתו של צדיק עושה רושם. כיוון שיצא מבאר שבע, יצא זיוו, יצא הדרו, יצא השפע שלו, יצא, לקח איתו. קהל קדוש, מה שאמר רש"י מדהים, בכל מקום ככה. כל יהודי שיצא לקח את הברכה שלו. תוכיח. כמה דוגמאות. דוגמה ראשונה, זה מה שקרה עם אותו נשיא של פולין, קראו לו ולנסה. לפני כמה שנים בא לישראל לדבר עם בגין. אמר לו, כבודו, באתי לבקש לך. על מה? מאז שהיהודי יצאו מפולין, אנחנו מתים ברעב. ועכשיו חטאנו פשענו. בבקשה תחזיר את היהודים. סיפור הבא, הייתי למרוקו לפני כמה 10 שנים, הלכתי לבקר את ההורים שלי. נכנסתי, קיבלו אותי בטופים חולות. אז אני שואל, מה עשיתם? אמרו לי, פשוט מאוד מאוד. תגיד ליהודים, אתה בישראל. תגיד ליהודים ממרוקו, לחזור למרוקו. למה? מאז שיצאתם אין גשם. איזה סיפור זה? סיפור הבא. אתם יודעים, קהל קדוש, שבישראל שאתם חיים בה, מספר רבי שמואל מסלנט. מסלנט קהל קדוש, זה הרב שמלך בישראל התקופה הגדולה ביותר בעולם, 70 שנה. כשהגיע לכאן, היה בשנת 1839. כשנפטר מן העולם, היה בשנת 1909. כשבא לעולם פה בישראל, רב של ישראל, הרב השני, היו 3,000 יהודים. נפטר 30,000. זה רבי שמואל סלנט, חתנו של רבי יוסף זונדל בסלנט. סלנט זה בצפון של איתה, בשם יצאו גדולי עולם. רבי יוסף זונדל, רבי שמואל מסלנט, רבי ישראל מסלנט, גדולי עולם יצאו ממקום. והנה קהל קדוש, הוא מספר שפעם בלו היו גרים אז בעיר עתיקה שם ברובע, אבל התרבו היהודים. הלך אצל עשיר אחד, קוראים לו רבי מוזס מונטיפיורי, נפטר בשנת 1881. אמר לו, כבודו, אתה ברוך השם עשיר, תן לנו כסף, נבנה שכונה. אמר לו, קיבלת. נתנו לו כסף לבנות ימין משה. ימין משה זה השכונה היוקרתית ביותר בירושלים. חדר 2 מטר על 2 מטר זה $1,000,000 היום. בנו, אחרי שבנה, והנה קרה דבר. אף אחד לא רצה לבוא לגור. למה? תשובה. היו חיות רעות מסתובבות ברחוב. אריות, נמרים, נחשים ועקרבים. אז אמר לו מונטיפיורי, סליחה מכבודו, כסף קיבלת, מה עם הדיירים? אז הוא מעשה הרב, עשה מודעה. כל מי שעבור לילה אחת, רק לילה, יקבל כסף. זאת אומרת, משלמים לאנשים כדי שיגור. היו באים אנשים, נכנסים לדירה, לא ישנים, נכנסים לדירה, אחרי, למחרת, היו רצים, נכנסים לרובע היהודי, והיו עומדים בתור אנשים כדי לברך הברכה, להבדיל בין חיים למתים. עד כדי כך. והנה זה 100 שנה הסיפור הזה. זה בשנת 1909. היום ברוך השם לא רואים, לא נחשים, אמנם יש מזיקים אחרים, אבל נחשים והקרבים לא רואים אותם. להגיד לכם מה שפע. מספר מרן עובדיה יוסף. אומר שביקש ממנו דון קרלוס, המלך מספרד, לבוא לבקר אותו. בא, עשה נאום. מה נאום? אמר לו, מבקש סליחה על כל העוול שעשו ליהודים. מאז שהלכו, לקחו את הברכה. חטאנו פשענו. אנא תגיד ליהודים נחזור למקום שלהם. רואים בכל מקום שיש יהודים, יש ברכה שפע. אתה מוציא יהודי, אתה מביא כללה בעולם. זה מה שם, קודם כל מרן עובדיה יוסף מספר, הוא מספר לאברכים שלו, שכשליווה אותו המלך, בדרך שאל אותו שאלה. אבל למה כבודו, יש לי שאלה לך? למה כשהקדוש ברוך הוא נגלה לשלמה המלך בגבעון, שאל אותו שאלה, מה אתה רוצה? כבוד, עושר, כוח? אמר לו, אני רוצה חוכמה. אמר לו, אני מבין שלמה המלך, אנחנו המלכים אוהבים כבוד. אם היה שואל אותי אני, הייתי אומר לו כבוד, אבל בגלל זה לא שאל אותך. לא ענית טוב. הוא שאל מי חוכמה, אמר למה חוכמה? אמר לו, בוא נסביר לך. מרן עובדיה יוסף מספר. אומר שפעם היה איזו מלחמה בשנת 1918 בין יפן ובין רוסיה. והנה יפני קטנים מהם, 1.5 מטר, התגנב עם סכין יפנית, והנה בדקה שרצה לדקור את המלך אלכסנדר הרוסי,
קם טוראי אחד, כיוון עליו, הרג אותו, והסתיימה המלחמה לטובת רוסיה. אמר לו המלך, כיוון שבזכותה אנחנו ניצחנו, אז תבקש מתנה, אחד משלושה דברים, או $1,000,000, או ארמון, או תעבוד אצלי במלוכה, תייסר. אמר לו, שום דבר. מה שאמרת לי, לא רוצה שום דבר. אמר לו, אז מה אתה רוצה ממני? אמר לו, אם תיתן לי דבר אחר. אם לא צריך. אמר לו, מה? אני רוצה את הבת שלך. אמר לו, הבת שלי, אם הבת שלי, אז אני יכול לתת לך 3 דברים. חייב לתת לך ארמון, חייב לתת לך $1,000,000, וחייב לתת לך גם שתעבוד אצלי במלוכה. ולכן, זה מה שנקרא בת מלך. התורה נקראת בת מלך. מה זה נקרא בת מלך? שאם קנית אותה, קנית כל מה שמסביב למלך. כל מה שאדם קונה מסביב, קנה אותה. זה נקרא בת מלך.